תכנים עמוקים כאלה, תסלחו לי, אחר כך מי שצריך לתת לי כפות, תתן לי כפות. בקיצור, בכל מקרה, אז אני חוזר לנקודה, אז בעצם, אז זה שלבים, והשלב הראשון זה שגרה, זה שגרה, זה איזשהו מצב שהוא מוכר, שהוא רפטטיבי, שמצד אחד הוא נוח, מצד שני אין בו התפתחות באמת, אין בו גדילה אמיתית. ואז יש קריאה להרפתקה, שאם ניקח נגיד את הסיפור של עם ישראל, הוא סיפור לבן, יכול לקחת כל סיפור גם, סיפור חיי ישו, בודה, אבל כאן סיפור עם ישראל היה במצרים, היה לו סבבה, תקופת יוסף, היה לו סבבה. וארץ גושן, ניו יורק, גר בניו יורק, המקום הכי טוב, כמו היהודים היום הרבה פעמים. ואז, הכל בסדר עד רגע אחד שיש פרעו שלא יודע את יוסף, שדרך אגב המטאפורה, פרעו זה האגו, עם ישראל זה נשמה, בדרך כלל בקבלה, כשאומרים קבלה אז מבינים שזה אפילו הקודים פה, ואז פתאום מתחילים להיות, אהלן, מה נשמע? בואו תשבו, תגישו בנוח. איזה יופי זה, אני קצת נערכת גם, זה כמוסה. אני מאוד נהנה גם להנצח. מה שאתם רוצים, מלצר, אני גם יכול להיות, מה שאתם רוצים. בכל מקרה, אז כל הפנטזיות שלי בחיים. אוקיי. אין בעיה, אין בעיה. אז האורחות הנכבדות שישבו להם תכף, והאמת שבדרך כלל שאומרים על זה, שרוצים הרצאות, אז אומרים לך, אתה מסתכל בן אדם אחד בקהל, ושלבית באמת צודקת, כי בדיוק במקצוע של קשר עין, אז הייתי אמור כל הזמן להביט עליה, כלומר להביט עליה, אבל אני לא יודע אם יותר אתה מרגיש נוח עם זה, אז אני מביט ככה על כולם, זה בסדר, אני מקווה שתקבלו אותי. אז על המוחות, מה שלומכם? אז התחלנו לדבר על מסע הגיבור, ואמרנו שיש תחנה ראשונה שהיא קטע שגרה, והשגרה יש שלב שהוא המקום הנוח, ועכשיו במקום השני שיש קריאה להרפתקה. שהקריאה להרפתקה, פתאום הנשמה מתעוררת. בהתחלה האגו יוצר את מה שיוצר, את המבנה, את הבסיס, ואז הנשמה מתעוררת, הנשמה אומרת, לא, אני רוצה משהו אחר. I want to be more, I want to do more. Chaos crying, יש איזה מילטון, לא משנה. לא אכנס לכל זה. אבל מה קורה עכשיו כשיש קריאה להרפתקה? הנשמה פתאום מקבלת, let my people go, מתעוררת איזה קריאה כזאת, צעקה השמיימה, צריך משהו יותר מזה, זה לא מספיק, לא יודע, הנוחות, האוכל, החמה וזה. ישר האגו קופץ, אומר, מה פתאום, יש סירוב לקריאה. למה יש סירוב לקריאה? פחד ממה? לצאת מהאזור הנוחות. לצאת מהאזור הנוחות. ולא רק זה, יש גם הצמדות, אנחנו עבדנו כל כך קשה, בנינו קריירת הייטק, אני מדבר על עצמי, כן, כל אחד זה מסע שלו, גם מסע הפוך. כל כך קשה, וזה, עברתי כל כך בשורים שעממים, פתאום אני זה, מה עכשיו, עכשיו נכון להתהפך, כל המשחק להתהפך, אמרו לך שהמשחק הוא שחמט, פתאום גנה שהמשחק הוא דוקים. הכל מתהפך פתאום, וזה קצת מבאס. כי כל מערכת הערכים השתנה, אתה הסתגלת למערכת הערכים מסוימת שבה אתה מקבל סוג של פידבק שאתה שווה, פתאום אתה נמדד בצורה אחרת. אז זה מה שקורה, יש קריאה להרפתקה ויש סירוב לקריאה. אבל אז, אם זה באמת קריאה אותנטית, כמו נגיד של דור שהקים את סודות האמת הנצחית של הטרנס, נקרא פה להכניס את זה, אם הקריאה אותנטית, אז לא נותנים לנו כל כך לברוח ממנה, למרות שאנחנו רוצים, בדרך כלל אנחנו מאוד רוצים, לא נותנים לנו. ואז בדרך כלל מגיע דבר שנקרא מנטור. כאן שסיפור עם ישראל, הייתה קריאה, אנחנו רוצים לצעוק, מגיע פרעה, אומר מה פתאום, אתם נשארים פה, ואז זה שיעבוד, בוא נבין, קודם בהתחלה מצרים הייתה מקום טוב, הייתה מקום כיפי, אפשר לגדול בו, ואחר כך זה הפך להיות מקום משעבד. עכשיו צריך להבין מה זה אומר, זה ממש מקביל שלבי התפתחות בפסיכולוגיה התפתחותית, לא מדברים על שלבי התפתחות של הילד, וממש אפשר להתאים את זה, להקביל את זה, ולא להיכנס לזה, ואז מתחילות מכות מצרים, מתחיל להיות קשה. כלומר, מגיע מנטור זה יכול להיות משה רבנו, זה יכול להיות הבודה, לא יודע מי, יכול להיות גורו, זה יכול להיות ספר, זה יכול להיות חלום, זה יכול להיות משפט שלי שאמרנו תחת הרכבת, לפעמים זה המנטור. זה היה תכף דמיינו איזה דמות כזאת עם גלימה, שמדברת בכל כזה, truth is one and one is truth. לא, זה לא זה, זה היה תחשיבו על איזה מאסטר אדווייטה כזה, זה לא זה חייב להיות כזה דבר. רואה איזה מוג'י כזה בכך, זה יכול להיות קבצר מתחנת רכבת שאתם סוגרים לו שקל ופתאום הוא מסתכל עליך ואומר לך זה משהו, אתה לא יודע מה קורה פה. יכול להיות כל דבר.
ואז לי יש חבר, לא מספר את כל הסיפור, אבל קרה לו משהו כמו קיצוני, ושבעה חודשים גר, עזב הכל חי, שבעה חודשים באוהל, לא חשוב, בפארק הירדן, וקרה, קרה, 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 עד שפתאום הוא גילה את הספר שהיה המנטור שלו, ואז הוא עשה שינוי, יצא למסע שלו, יכול להיות כל דבר. אבל אז האגו מתנגד, ויש מאבק ביניהם. יש מאבק, הנה, אתם רואים, גם הטלפון מתנגד. בכל מקרה, אז יש מאבק. וכמו בסיפור של מכות מצרים, זה קצת כמו שיש רגל, שהרגל בתוך נעל, דרך אגב, המילה נעל זה מין מנעול, אפילו עד כדי כך ממש בשפה העברית, שאני אלך מעל רגליך, תוריד את המנעולים מעל הרגלים שלך, יש לנו רגלים. ומה שקורה זה שהנעל נשאר את אותו נעל, אבל הרגל גדלה, הנשמה רוצה להתפתח, אבל יש לה את אותו מנעול שזה אגו, אז מתחיל להיות כואב, ממש כואב, יותר ויותר, מתחילות להיות מכות מצרים. וכל מכה כזאת, לא סתם, התורה מאוד מפורט, לכן אני נותן את זה, כל מכה היא איזשהו ביטוי פסיכולוגי שהולך ומתדרדר, הולך ומתדרדר, אבל האגו מאוד מתעקש. למה האגו מאוד מתעקש? כי מה הוא מאמין? שאם הוא יצא להרפתקה, מה יקרה לו? היא יותר רע. הוא ימות, הוא ימות, הוא חושב שהוא ימות, אבל הוא לא באמת לא ימות, לצערנו. לא לצערנו, אבל לא ימות. והוא לא, מה לעשות, אבל תכף נבין מה קורה לו באמת. אז הוא מתנגד. והלחץ גדל, הלחץ גדל, הלחץ גדל, עד שבסוף, מה זה המכות האחרונות? אני לא אכנס כל המכות, אבל רק בואו ניקח את 2-3 המכות האחרונות, תבין מה זה אומר בפסיכולוגיה. אז יש מכת ברד. מה זה מכת ברד? מכת ברד, המצב הזה נגיד שאני לא יודע, עובד בהייטק עוד פעם, נתחיל דוגמה עכשיו, אני עזרעלי, אני רוצה להתרכז ככה, איך אני מקבל אופציות, ולא יודע, עושה מיליונים, ועושה אקזיטים, ופוגש איזה בחורה למסלול המהיר, וזה, וכל מה שיספקות, אבל אולי זה לא בסדר, אולי אתה אמור לך במקום אחר. זה כל כדורים כאלה של מחשבות כאלה, שכל מה תוקפות לך את המוח. זה מכת ברד. ואז מכת חושך. מה זה מכת חושך? חושך, זה היה חושך למצרים, וזה היה אור ליהודים. כלומר, לנשמה, מה זה אומר? בוא נחשוב סתם על סיטואציה. בן אדם, חבר שלו מתקשר ב-12 בלילה, קאט עם האוטו, חייב לעזור לי. אז לאגו, איזה שיט, אין לי כוח, בדיוק בא לראות סדרה בנטפליקס, to chill out, אחרי יום ארוך, מה זה וזה וזה, וקר בחוץ, ואני אצא, ולא יודע, ואין לי סוודר כמו שצריך, או יש לו בחור, או יש לו לכלוך, כמו ששמעו נעיר אלי הסוודר שלי, וכו'. בכל מקרה, משהו כזה. אבל שאומר, יש, אני יכולה לעשות משהו טוב, אני יכולה להביא אהבה, אני יכולה לעשות להגשים את הערכים שלי, שלא יודע, נתינה. אז אני שמה שמחה, והאגו בדיכאון. אז זה מכת חושך. מכת חושך, אתה קיבלת קידום, רוצים להפוך אותך לראש צוות. בזה, תקבל לא את המשרד זה, אלא מפנה את המשרד הכי טוב, עכשיו, עם הנוף הכי טוב. אז האגו, כאילו, אז מה שאמור להיות קודם, איזה משהו שלפני שחצי שנה הייתי שמח, הייתי חוגג. אבל הנשמה אומרת, אוי, בעבול, או האגו אומר, אוי, בעבול, זה לא משנה כרגע. האונס, החושך, מה שפתאום נראה לי ממש טוב, הופך להיות ממש גרוע. מה, עכשיו לעבוד עוד 10 שעות ביום, עוד שעה ביום? מה, עכשיו להתעסק לא רק עם הצרות שלי, גם הצרות של אחרים, כל הקודים של בעיות של אנשים אחרים? איזה באסה. לפני שנה הייתי שמח, הייתי מוכר את סבתא שלי בשביל זה. קיצור, ואז יש את השלב של נגיד, של מכת בכורות. מה זה מכת בכורות? בכור זה השורש. זה אומר שכאילו משהו חתך לי את העונג מהשורש ולעשות מה שאני עושה. זה אומר שאם אני אבוא עוד יום אחד לעבודה שלי כמו קודם, אני אמות. משהו כזה. זה מכת בכורות. זה לא מכת בכורות. גם מכת בכורות, אם אני אראה את הבכורה הזאת פעם אחת, אני אמות. זה קורה לפעמים. סתם, סתם. אבל את מבינה למה אני מתכוון. לא אותך כמובן, אותך אני אצלח. בכל מקרה, ואז אנחנו חוזרים, ואז יש מצב שאנחנו חייבים לצאת. חייבים לצאת מהמלכודת, חייבים לצאת מהעניין. אני כבר לא מאושר פה ולא מאושר פה. ובשלב הזה, דרך אגב אני מדבר קול חזק או זה, רק תגידו לי אם אני... קול באוזניים, יופי, מדויק, יופי, טוב לדעת, כאילו. ואז יש דבר שנקרא שומר הסף. מה זה שומר הסף? מישהו שמע על המושג הזה? שומר הסף, הנה, שומר הכי אנוכי. מאמן, אחר כך בוא... דג להבטחה, צמידה, לא. אז שומר הסף, הסף, שומר הסף של הסף. הוא איזשהו מבחן כזה. אגו אומר, די, אני משחרר. פרעה אומר, טוב, נמאס לי כבר, let my people go. משה אומר לו, הנשמה, המנטור שלה, ומייצג את הנשמה, תן לי ללכת, ובסוף פרעה אומר, נו, אתה יודע מה? בסדר. ואז הם יוצאים אליה מסע.
כלומר, אתה אומר, יאללה, אני פתרתי מהעבודה, קניתי כרטיס להודו, לא יודע, מכרתי את ה... לא יודע, שחררתי את הדירה שלי ב-whatever, המגניבה, וזה, יש לי כרטיס, יש לי הכל, אבל איך שאני בא ככה, כנס למטוס, שזה יהיה בלתי הפיך, מה שנקרא שלב אין חזור, לא בטנטרה, אלא בחיים, אז מישהו, הנה, מישהו מבין אותי, קיצור, נקודת אל חזור, אז אני מגיע לנקודת אל חזור, ואז כל הפחדים עולים. כל החששות עולות, כל מה שחשבתי שנפטרתי לו גם פעם, או כאילו שחרר או לא שחרר. ועוד פעם סיפור עם ישראל, זה הולך ככה, עם ישראל עומד מול ים סוף, ומצד ימין אומרים שהיה את בעל פאור, מצד שמאל אומרים שהיה את, את המלאק, ומאחור הבא פרעה עם כל הצבא שלו, וכל זה בעצם קולות בנפש. קצת גשטלט כזה, אז יש לנו כל מיני קולות כאלה, כל מיני חלקים באישיות שלנו. כל מיני מנגוני הגנה, אם אנחנו רוצים, אפשר לקרוא לזה גם מנגוני הגנה. והמנגוני הגנה צועקים לנו. זה כל המנורות כאלה, הכלבים נופחים. אז מה זה ים סוף? ים הסופיות זה גדול עליי. מה אני אעשה בהודו? ישר איך שאני נחת, נהג ריקשה, ייקח אותי לקשמיר ויקח את כל הכסף, ואז אני אתקע בזה ואני אהיה מסכן, ואני צריך לחזור הביתה ולהתחנן להורים שלי שישלחו לי כרטיס טיסה. גדול עליי, אני ישר אקבל צינטריה ולא יודע, כן? זה הים סוף, הים של הסופיות, אני לא יכול, גדול, גדול. קצת שמאל זה המלאק, המלאק זה ספק, זה המקום הזה של ניהיליזם הרבה פעמים, ניהיליזם והדוניזם, המקום הזה של מה, החיים האלה הם כאלה קצרים, במילא אנחנו כולה תאונה כימית כזאת, הקימו כמה סודות פחמן יחד, וזה, זה הכל אבולוציוני, אז לקבל כמה שיותר גזרים אבולוציוניים, להתחמם כמה שיותר מקלות אבולוציוניות, ולקחת עבור את החיים בכיף. משהו כזה, זה פילוסופיה כזאת, עזור אותך משטויות דברים גדולים, תקבל כמה שיותר עונג, וזהו, זה החיים. מצד השני, בא, נקרא בעל פאור, בעל פאור היה כוח, שזה אל כזה, שהיו מחרבנים בבית מקדש, שלא ביום המקדש, שהיו מחרבנים על הפסל, או מה שזה היה, וזה היה הפולחן המרכזי. עכשיו זה נשמע קצת מוזר ומפחיד, ומה שאני שסוכח. זה היה פולחן חרה. פולחן חרה, נכון. אבל זה לא בדיוק היה פולחן, זה פולחן מאוד עמוק. בוא נבין למה היה פולחן עמוק. מה שהם אמרו, אלוהות בכל מקום. אם המלאק אמר, אלוהות היא בשום מקום, הם אמרו אלוהות בכל מקום. ואם בכל מקום, בכל מצב, בכל זמן, אז גם במצב שאני מחרבן, אני דווקא יש לי הרבה השראה בשירותים, אני חייב להודות, אבל בכללי אני אומר, אז בוא ניקח דבר הכי במחות, דוחה, נמוך, whatever, ונהפוך את זה לדבר הקדוש. ואם נמצא עכשיו את הקדושה, נמצא את הקדושה והכל. זה היה הרעיון פה. שאיך זה בא להתבטאות, להתבטא בסיפור שלנו? עזוב אותך, אתה יכול להגיע להערה גם בלעבוד בהייטק. בוא תעשה רבע שעה מדיטציה רוקר, בוא תלך לחוג, יוגה, למקומות עבודה ב-12 בצהריים, באחת, ובוא תצא פעם בשנה לחופשה בתיכואנה, של חופשת יוגה כזאת של שבוע לאנשים עשירים כזאת. עם, לא יודע, מזרוני יוגה ורודים כאלה עם פרח כזה קצת. בוא תעשה משהו כזה, זה הסיפור שזה. אתה יכול להגיע אליי.